וכעת מוסרים לי שהפמליה סוף סוף מתקרבת, אז הנה, הנשיא כבר נכנס אלינו לאולפן, אבל... אוי, לא, נו, לא, אולפן. I'm sorry, the selfie before we did the drop, now we do video, okay? You say בר מצווה, happy to my nephew. You are ready? הקונספט זה מסיבת פיראטים. שים את זה בבקשה, לא פתח את הזורם. סבבה, אחי. יאללה, say happy birthday, your gab, your gab. Take me back to Saudi. תודה.